שלום וברוכים הבאים לאתר הרשמי של חברת מגדלי קירור שרון. באתר זה תוכלו למצוא את מירב מוצרי החברה במגוון פתרונות מיזוג אוויר יצירתיים לארץ ולחו"ל. למנהלי חברת מגדלי קירור שרון יותר מ-35 שנות ניסיון בתכנון וייצור של מגדלי קירור בזרימה נגדית, צולבת, במעגל פתוח וסגור, כמו כן במתן שירות עבור מגדלים קיימים. החברה הוקמה ב-1978 ומאז מתכננת ומייצרת מגדלי קירור לפי התקנים האירופאיים, האמריקאים וסטנדרט ה-CTI, ברמת ניצולת מרבית וחסכונית במיוחד. שיטת הייצור והרכב החומרים הייחודי מעניקים לכל מוצרי החברה אורח חיים ארוך במיוחד. חברתנו התקינה אלפי מגדלים במאות מוסדות כגון אוניברסיטאות, בתי חולים, מפעלי תעשייה, בתי מלון ובניינים ממשלתיים. נשמח לסייע גם לכם ולענות על כל שאלה. תודה ולהתראות.